לילה עם נמרוד ניר, ליאור דיין ואמירה בוזגלו. אני לא יודע מה נסגר איתך, את תסתכלי עליי ככה, את מפוטרת. לכי הביתה עכשיו. איפה זה בא עכשיו? ביי. זה גם היה מקודם עותק, רק יצאת והעלית כל מיני אנשים לשידור. טוב, יש לי... איפה דן שכטמן? תקשיב, חלום שמתגשם עכשיו לאלפי עוקבים. אני רוצה בבקשה לעשות אקספוזיציה ליותם זמרי. עשיתם אקספוזיציה ליותם זמרי בהתחלה של התוכנית? רגע, צריך לעשות אקספוזיציה ליותם כהן. עמית כהן, למה קראתי לו יותם עכשיו? זה הכי פרוידיאני שהיה פה. עמית, תקשיב, חכה שנייה. עושים חדש. עמית, חכה שנייה, תורידי את זה שנייה. עמית, אתה יודע שאני היחיד שמחבר אותך פה, אז תקשיב לי שנייה ותחכה. אני רוצה להסביר לאנשים לפני הכל מה אנחנו עושים פה. אתה יש לך נטייה, גם עם פייגלין, אתה מדבר כאילו אח שלך. אגב, היה פה דבר מאוד לא מנומס, אני לא יודע מי הקשיב, אבל היה פה קטע של מירי רגב רק הפוך, אוקיי? נכון, למירי רגב היה את הקטע עם סתיו שפיר, שהיא אמרה לה, חברת הכנסת מירי רגב, אז עכשיו שחבר הכנסת משה פייגלין דיבר איתך, אז הוא אמר, אתה, ואתה אמרת, אני לא אתה, אני אותם. יעני, עשית רגב לפייגלין. איזה שטויות, זה בגלל שהוא חשב שאני אתה. איך הוא מתנצל עכשיו? לא, הוא חשב שאני אתה. הוא חשב שהוא ממשיך לדבר. חבר'ה, הבנתי, אבל מה שיצא זה, אני לא אני, אני אותם. כאילו, say my name, bitch. יצאתי כזה, חלילה, לא נראה לי. מה שנמרוד לא זוכר, אבל זה כשבפעם הראשונה שפנית לחבר הכנסת משה פייגלין, קראת לו פשוט משה פייגלין. למה לא? תקשיבו, אני מכבד. לא, מה כשמציגים? חבר'ה, אני רוצה להסביר שנייה את העניין הזה עם עמית כהן ויותם זמרי ברשותכם. יותם זמרי, בין השאר, ואיך אני שונאת את הסופרטיב האלו, הוא אושיית פייסבוק, הוא נזר צוקרברגי, הוא כתר הימין, הוא העמוד השמאלי, הוא הנשר העילאי וכו' וכו', ובין השאר, בין רבבות ומיליארדי עוקביו בארץ, בעולם וביקום, יש אחד מיוחד, קוראים לו עמית כהן. עמית כהן מלווה את זמרי מימיו הראשונים, שאף אחד עוד לא הכיר אותו, והוא בעצם מגיב לכל הסטטוסים שלו ראשון. אני חשבתי עד היום, עכשיו יש התערבות מאוד גדולה, יש התערבות, רצתי עכשיו על הכפתור של זמרי. יש צנזורה, הוא עשה צנזורה. טוב, יש ויכוח מאוד גדול באנשי הרשת, האם עמית כהן הוא בעצם יותם זמרי, האלטר אגו שלו. לכן אנחנו רצינו להעלות את עמית כהן, כדי לראות האם אכן מדובר בעמית כהן, או שזו שירן, או מי יודע מי. אז עמית כהן, אתה אמיתי? כן, אמיתי. תסביר את זה. איך נפגשתם? רגע, נמרוד עשה אקספוזיציה לא נכונה, עמית, סתום רגע. תקשיב, נמרוד עשה אקספוזיציה לא נכונה. עמית לא מגיב. בוא'נה, הוא מדבר לחברי כנסת, הוא מדבר לאנשים כאילו הם אוויר. עמית, אמרתי לך, תהיה עוקב שלי, עזוב אותך מזמרי, הוא לא רציני, הוא לא מעריך אותך, הוא לא אוהב אותך. מתי פעם ראשונה שנתקלת בסטטוס של זמרי, ומה היה הסטטוס? האם אתה זוכר את הסטטוס הראשון של זמרי שנתקלת בו? שהעתקת. העתקתי כל כך הרבה, אתה כבר לא זוכר כמה, מה העתקתי? סליחה, תסביר את הנושא המועתק, העתקה, אני לא... אתה לא מבין, לא נתת לי לעשות. עמית לא מגיב. עמית הוא המעתיקן הזריז ברשת. 5 שניות אחרי שסטטוס טוב עולה, הוא בוול של עמית כהן. באמת? אז רגע, עמית, מה נחשב לסטטוס טוב? איך אתה מחליט מה אתה מעתיק ומה לא? יש לי, זה אינטואיציה, או שאתה נולד עם זה, או שיש לך את זה, או שאין לך את זה. לזמן להגיד, ברוב הזמן יש את זה. מדי פעם הוא מעתיק ממני, אבל עזבי, זה... האשמות חמורות. שבע כוכבים ברשת. רגע, ולפני כמה זמן כל זה התחיל בעצם הרומן הזה שלכם? לפחות שנתיים, אני חושב, שנה וחצי. אתה זוכר את הסטטוס הראשון? לא. זה מרגש, אני חייבת לשים מוזיקה רומנטית. כמה זמן, אבל חודשים, שנים, מה זה? שנה וקצת. באמת? רגע, אתה יודע באיזה, אין לכם אניברסרי? כאילו אין לכם איזה תאריך מוסכם? לא. ותגיד, הוא אף פעם לא דיבר איתך? כאילו ככה? לא בכתב ובדיגיטל, כאילו בטלפון נגיד? לא. אני לך פייסבוק. יותם, אבל תגיד, באמת אני שואל, הוא מראה לך אהבה, כאילו יש ביניכם דיבור גם בהודעות וזה מעבר לזה, או שמה? לא, הוא בן אדם טוב, מה זה? בן אדם אחר הייתי מעתיק ממנו, פשוט היה עושה בלוג. בן אדם טוב, אל תראו אותו ככה. לא, האמת אתה מוציא לי שם רע, עמית. חס וחלילה. עמית, מאיפה אתה בארץ? ספר לנו קצת. באר שבע. בירת הנגב. קדימה הפועל. בירת הנגב זה שם יעני מאף על המקום המחורטט הזה. עזוב, בירת הסייבר, בירת הנגב, זה הכל חרטות, שבו תרדפים
שייתנו לנו להרגיש טוב, יאללה, אנחנו חיים במקום טוב. הטוב זה תל אביב, זה שמה, במרכז, תקעו אותנו פה עם כל... אין לי כוח. עמית בא להגיד תכלס מה קורה. אבל רגע, עמית, תגידי, למה אתה לא כותב לבד? אני רואה אותך מדי פעם, אני מחרטט איזה דברים בתגובות. למה אתה לא כותב סתם, כאילו, שלך? לא, תראה, עקרונית יכלתי גם לא להעתיק ממך, אבל בהתחלה סתם להגיד לך, ככה סטטוסים טובים. אני לא יודע, מאז זה הפך לתחביב כזה, כל פעם להעתיק ממך בהר, כתבתי לך גם אני משתפר עם הזמן. לאט לאט העתקתי יותר מהר ויותר מהר, אני לא יודע כבר מה יהיה עתיק. מה אתה עושה בין העתקות? מה אתה עושה בין העתקות, נגיד, של סטטוסים? אני גם מגיב לו... לא, בין כמה אתה... לא, תספר על עצמך, אנחנו רוצים להכיר את הבן אדם שמאחורי עמית כהן. בן אדם גדול, כן. רגע. אתה עוקב אחרי... רגע, אתם צוחקים. לא, אתה עוקב אחרי... אני אחרי... לוקח גם תמודות שלו מהקיר, שם לו כל מיני כתוביות, הוא מחכה לזה, הוא יושב כל היום בבית, הוא מסבירה מחכים רק לזה, אתם לא יודעים. א', אני יודע, הוא תמיד אומר לי, לפעמים הוא מתבאס אגב שאתה כבר לא עושה לו את זה, אבל שנית, אני חייב לשאול אותך באמת, בין כמה אתה, מה אתה עושה, מה קורה איתך? בן 17, לומד פה גם באוניברסיטה. דרך אגב, באיזה אוניברסיטה? בן גוריון. אני יודע, זה לא אוניברסיטת תל אביב, אבל אתה יודע. לא, אבל אתה בן 17. בסדר, מחוננים וזה. תגיד, האמת, במבחנים. מעתיק? אתה קראת לו... לא, חס וחלילה, לא, אתה לא מכיר אותי. במבחנים אני ישר, לא, אומר לך את האמת. תקשיב, הזמרי הזה... אני לא העתקתי איזה 6 שנים, אני אומר לך את האמת. בוא'נה, לכל מי שקרא לך ארס בסטטוס האחרון שזמרי העלה עליך, רסמי, תראו מה זה, הילד בן 17, עוד יש לו דוקטורט. הילד מלך. הוא תותח. רגע, אתם בקשר טוב? אתם בקשר טוב, עמית? אתם בקשר טוב? בטח, מה זה? ונגיד, יש עוד שלב שהיית רוצה כזה להגיע אליו בקשר? יש משהו שלא הגשמת? יש לי הצעה פרקטית. תגיד, מותר לך לשתות בירה לפי החוק בגיל 17? לא. לפי החוק לא, אבל זמרי יכול לשתות. לא, אבל זמרי כאילו, רגע, מתי יש לך 18? זמרי, מהעיתים זמרי, כותבים זמרי. לא, מהעיתים זמרי וכותבים זמרי. רק בלי היוד. לא, מהעיתים זמרי. תקשיב. שנייה, מתי יש לך מולדת בקיצור? בוא נשתה בירה עם זמרי. התנבלת בין הזמרי לזמרי, פתאום זה לא כזה כאן. אתה יודע כמה טעויות של שגיאות כתיב הוא כל פעם עושה לי? הבן אדם עלוב. אבשלום קור פרייר לידו, כל היום, פסיק, נקודה, מכה, אין לי כבר כוח. יש שלבים אני אומר, לא כותב, עזוב, אין לי כבר כוח, הוא תקן עכשיו מיליון תיקונים. עמית, יש משהו שאתה רוצה להגיד לזמרי, ומעולם לא העזת? עכשיו זה הזמן. וואי, כן. עכשיו זה הזמן. אני בקושי שומע אותו, הוא לא דיבר מאז תחילת השידור. אני מקשיב לך. הוא נהנה להקשיב לך, הוא נהנה שמישהו מדבר עליו. הוא על הרצפה נראה לי, הוא לא נושם. לא, להפך, הוא צמא בשקיקה, ויש לנו פחות מחצי דקה. עמית, הבמה שלך, חצי דקה. נראה לי הוא יושב מנסה למצוא שגיאות כתיב גם בדיבור, כדי לתקן אותי על בומה, ובב מתחילה בהוא, כל מיני משחקים כאלה. טוב, אנחנו נאלץ להמשיך את הדיון הזה, כי הוא באמת מעניין, וזה הדבר הראשון שמשתיק את זמרי, אז אנחנו נעבור לפרסומות, ועמית, מה זה תודה שהיית איתנו, אנחנו נמשיך לתקשר, ואם אתה רוצה, תשלח לי שאלות בפייסבוק, ואנחנו נשאל את זמרי אחרי זה. בדיוק, תחשוב על זה. חוזרים אחרי חדשות השעה 11.